המרצה הראשון הוא מיכאל גורליק, הוא מחברה שנקראת מורפיסק, הוא בעצם ה-VP R&D של אותה חברה, הוא בוגר מדעי המחשב, גם תואר ראשון, גם תואר שני, וההתמחות שלו במהלך התשע שנים האחרונות היא בתחום של סינכרוניזציה ברמות הנמוכות של מערכת ההפעלה. מיכאל. תודה. טוב, נעים מאוד, בדרך כלל מדבר באנגלית, ננסה לדבר בעברית קצת. אני אנסה לעמוד בזמנים, יש לנו 25 דקות, ובעצם המטרה שלי זה לקחת אתכם לעולם שלי של שלוש שנים לבנות מערכת מ-0 עד הנקודה שהיא בסוף נמחרת ללקוחות. בקצרה, אולי 2 דקות על החברה שאני עובד, לפני שאנחנו עושים דיפ דייב לעקרונות והצ'לנג'ס של לבנות מערכת. מורפיסק, חברה שקמה מהאוניברסיטה לפני יותר מ3 שנים, כמה קו-פאונדרים שהם דוקטורים, ואחד מהם מנכ"ל מעבדות דויטשה טלקום, וסמנכ"ל, וגם אנחנו. בעצם חשבנו איך אנחנו הולכים להתמודד עם הבעיית הסקיוריטי המטורפת שאנחנו רואים בעולם. אנחנו רואים שפתרונות קיימים לא מצליחים להתמודד עם הטאקס המתקדמים. בוא ניקח ונוציא פתרון שהוא דיסטרפטיב, גיים צ'יינג'ר. לקחנו את העיקרון של התוקפים שכל הזמן משנים את ההתקפות שלהם, בעצם על ידי זה מתחכמים מהפתרונות האבטחה, ואמרנו בוא ניקח בתור פתרון אבטחה ונשנה כל הזמן את הטארגט, את המחשב שלכם, את הזיכרון שלכם, וכך שהתוקפים ירוצו אחרינו, בעצם שהתוקפים ינסו להבין מה אנחנו עושים. השתתפנו באיזושהי תחרות RSA, לסייבר סיקיורטי, זכינו מקום ראשון, מאז אנחנו עשינו סיד, אחר כך CRSA, עכשיו CRSB, לקוחות, בעצם התחלנו למכור לפני שנה, יש לנו לקוחות בכל העולם, ארצות הברית, אסיה, אירופה וישראל. זהו, מספיק על החברה. עכשיו, באופן כללי, העקרונות שאני הולך לדבר עליהם, רובם הם רלוונטיים לכל כמעט מערכת אפליקציה שאנטרפרייז מתקין אצלו. אני כן אתמקד בנקודות הרגישות שהן יותר רלוונטיות מבחינת אבטחה, סקיוריטי. אחת הנקודות הרלוונטיות היא שבונים מערכת אבטחה, לא כדאי שיוכלו לפרוץ את המערכת הזאת או דרכה את המחשב שלכם. זה לא נחמד. אתה הולך לאבטח את המחשב, את הארגון, בסוף תוקפים דרכך, אז יש פה הרבה אספקט של self-protection, אנחנו נדבר על זה קצת. Introduction. יש ארגונים וסולושנים שונים בתחום האבטחה, אנחנו מסתכלים על ה-AVs, על ה-Next-Gen Solutions, סימנטק, מקאפי, מייקרוסופט, סנטינל-1, סיילנס וכו'. חלקם הולכים ונותנים פתרון שהוא בקלאוד, חלקם נותנים פתרון שהוא און-פרמיסס, זאת אומרת, התקנה בתוך הארגון. חלקם אומרים, בוא נשים agent על המערכת. אני מתמקד כרגע רק ב-endpoint solutions, אני לא מדבר על ה-network, gateway ולמיניהם. היום יש טרנד די ברור של לחזור ל-endpoint, שה-network לא מספיק טוב, וה-attacks בסוף חודרים ל-endpoint, אז כל ההרצאה הזאת מתמקדת ב-endpoint solutions. אז אנחנו מדברים על ה-endpoint solutions, אז באמת, רובם ככולם יש איזשהו מרכיב agent ב-endpoint, במחשב שמותקן. חלקם עושים את רוב הניתוח ב-endpoint עצמו, חלקם מעבירים delegation את הניתוח לצד השרת, בין אם זה cloud או server, ורוב הסולושנים היום הם סולושנים של detection, הרבה מהם יש מרכיבים של machine learning, machine learning ו-detection בצורה טבעית, מביא איתו false positive, מביא איתו לא שזה רע או טוב, זאת אומרת, באמת להתמודד עם ההתקפות של היום צריך איזשהו אספקט חדש, אבל ארגונים מתמודדים עם בעיות, זאת אומרת, אין מספיק אנשים מקצועיים היום בעולם להבין באמת מה אתה רואה, איזה מין סוג של התקפות ולנתח אותן.
וזה המצב. אנחנו ניסינו לשנות קצת את התמונה הזאת, אנחנו לא פתרון דטקשן, על ידי המוטציה של הזיכרון, בעצם אנחנו עושים פרוונשן אוטומטי. אבל ללא קשר זה אייג'נט בסופו של דבר שמותקן על המחשב. עכשיו, למערכת כזאת יש בדרך כלל איזשהו קומפוננטה של סרבר, שהולכת לנהל את האייג'נטים האלה, בין אם עושה גם ניתוח או רק מנהל את ההתראות, היא בדרך כלל נמצאת שם, והאייג'נט עצמו שמותקן על התחנות. יש חברות שאומרות שאנחנו תומכים במולטי פלטפורם כאלה ואחרים, נדבר על זה קצת. גם, די חובה, זאת אומרת, במהלך השלוש שנים שאתה מפתח, אתה פוגש המון המון לקוחות, כל אחד בא עם הדרישות שלו השונות, זה משפיע על המערכת בדיעבד, דיברנו פה על מודלינג וכך הלאה, יש דברים שמשתנים במהלך הריצה, במיוחד כשאתה מרים סטארט-אפ ואתה לא יודע את העולם המשתנה, אז ישנם אבל דרישות שהן די נכונות עבור כל מערכת הבטחה שאתה שם, צריך להיות חיבור לפתרונות האחרים שקיימים בארגון, זה יכול להיות איזשהו מערכת ניהול התראות, איזשהו סים, איזשהו מערכת דיפלוימנט, כאלה ואחרים, אז זאת אומרת, המערכת שאתה מתכנן אותה מראש ועושה לה architecture design, אתה צריך לקחת בחשבון את ה-plug and play, את אותם המרכיבים הנוספים שאתה צריך להתחבר אליהם. אנחנו נתחיל מהמערכת שהיא הסרבר עצמה, אני אולי אנסה קצת פחות להתמקד עליה ואז לקפוץ יותר לאג'נט, זה בכל זאת, לא הצגתי את עצמי, אני אציג אותי מצוין, אבל המתמחות שלי היא באמת סקיוריטי, זה מלוור, זה הקינג, זה הרבה בצד של האג'נט, אבל עדיין, זאת אומרת, הייתי צריך להתכנן פה מערכת, אז אנחנו נדבר גם על זה. מערכת, ישנם הסקולות שונות, כל ונדור שהוא בא ללקוח עכשיו, הוא צריך לפני זה, כשהוא מתכנן מערכת, הריקוויינטים הבסיסיים, אפילו באים מהמרקטינג. למי אני הולך למכור את המערכת הזאת? אני הולך למכור לג'יינטים של 100,000, 200,000 תחנות? האם אני הולך להתעסק ב-SMB's של 5,000 תחנות וכו? זה מאוד משפיע על הריקוויינטים של המערכת, איך אני הולך לבנות. האם אני הולך למכור את המערכת ל-MSP, MSP provider כזה שמתעסק עם הרבה לקוחות, הוא צריך לנהל אותם, multi-tenancy, שהוא לא בהכרח קלאוד, אנחנו מדברים פה באספקט של קלאוד, או שאנחנו מתעסקים בסביבה סגורה, איזשהו בנק סגור שחס וחלילה שיצא לרשת, כולו isolated environment, והמערכת שלנו צריכה להיות on-prem. השאלות האלה וה-requirements האלה שקובעים בסופו של דבר את הדיזיין של המערכת הם קריטיים. וכל אחד יש יתרונות וחסרונות, וכמו שאנחנו עברנו דרך זה, כל חברה שבונה את המערכת צריכה לעבור, צריכה להבין, למשל ב-on-premise architecture יש הרבה יתרונות, יתרונות שאתה לא צריך הרבה פעמים לדאוג להבטחה מסביב לסרבר שלך, יש כל מיני isolation של הנטוורק שאתה יכול לשים, יכול לשים את זה בלן של הארגון, נחמד, פחות עבודה. מצד שני, יותר קשה למכור, אם אתה מתכוון למכור ל-SMBs, ל-small customers למיניהם, הרבה פעמים לא יודעים ולא רוצים להתעסק בכלל עם ניהול של התחנות שלך, הם לא יודעים את זה. אז מבחינתם, תן קלאוד וננהל, יש כאלה עוד יותר פשוטים, אנחנו גם לא רוצים לנהל בקלאוד, תן לנו סרוויס פרוביידר שינהל את זה בשבילנו, ואז צריך מולטי-טננסי. כמובן, מבחינתי הרבה יותר קל לבנות און-פרם, אבל לזה יש גם כן דברים ובעיות משלהם. עכשיו, דבר שני שהרבה פעמים אני רואה, כשבונים מערכת, אנחנו, לפחות עכשיו זה מאוד רלוונטי, שאלות של, אוקיי, failover, שאלות של האם אני הולך לעשות distribution של המערכת. אם אני מתעסק ב, לא יודע מה, 20,000 לקוחות, endpointים, ואני יכול לתמוך את זה, בזה עם סרבר בודד, יותר קל לי, אני אפתח עכשיו סינגל סרוויס סרבר, אני אטפל ב-20,000 לקוחות, ועכשיו מגיע לי, בוא נגיד, ג'יינט כזה של 60,000 לקוחות. אני כבר לא יכול לעמוד בפרפורמנס עם מכונה בודדת, אני צריך לעשות דיסטריביושן. רגע, עכשיו הלקוח יחזיק עכשיו שני דשבורטים, שני מערכות, ינהל? לא. אז כאן נכנס לתמונה מיקרו סרוויס דיזיין. איך אני יכול לעשות דיסטריביושן של הקומפוננטות השונות של המערכת בין המחשבים השונים, ואיך אני גורם ל... לתקשורת להיות בסדר, זה עולה בפרפורמנס, זה עולה בכל מיני, בהבטחה, זה מלא שאלות של
איך באמת יהיה secure connection בין הסרוויסים השונים. זה כמובן אותם שאלות שאתה, כשאתה מגדיר את המערכת, אתה צריך לדעת, והרבה פעמים הן משתנות כתוצאה מאילוצים של המרקט. אוקיי. שאלות שהרבה פעמים שואלים, מה סוג התקשורת, בוא נגיד, בין האג'נטים השונים למערכת שלך? זאת אומרת, הדבר הטבעי, נראה לי שכולם בוחרים, אומרים, טוב, SSL זה בסיסי. אז אתה מגיע לאיזשהו לקוח מיוחד, הכל מניסיון, שיש לו ריברס פרוקסי מקדימה, ועושה דיפ פאקינג אינספקשן, ומפיל לך את כל הלוגים, כי הוא רואה איזשהו פאת מסוים ככה בלוגים שלך, ואז לא מגיע לסרבר שום דבר. מה אתה עושה? לך תצפין מעל ה-SSL, כן? ואז אנחנו נכנסים לתמונה של דיזיין מחדש, אם לא חשבת על זה מראש, לשנות פרוטוקול. אבל אז זה מכניס אותך, אם אתה לא חושב על זה מספיק מראש, זה מכניס אותך לבעיה של קומפטיביליטי עם גרסאות קודמות, איך אתה עדיין מדבר עם גרסאות שלא תומכות ב-another encryption ועוד. אם אתה בונה סרבר, ובוא נגיד אתה משתמש עכשיו בטכנולוגיה, בוא נגיד אתה בונה בג'אווה, אתה משתמש לא בהכרח, אתה משתמש באופן סורס. כולנו היום משתמשים באופן סורס במידה זו או אחרת, אבל זה לא טריוויאלי. זאת אומרת, כשאתה מגיע בפרודקשן, אתה מתחיל למכור את הפתרון שלך ומגיע לאיזושהי נקודה של due diligence, מקבל השקעה או איזשהו לקוח גדול, הוא שואל אותך שאלות כמו לייסנס. מישהו פה בודק באמת לייסנס אמיתי של אופן סורס, מישהו עושה drill down, לא רק ברמת ההייברנט, שזה איזשהו מרכיב אופן סורסי, אלא drill down, ממה הוא מורכב, הרבה פעמים תגלו, אנשים מתעלמים מזה, מנסים לא לפתוח את השרץ הקטן, אבל כשהם עושים drill down, הם מגלים שיש פתאום קומפוננטות בתוך האופן סורס, שהם לא כאלה אופן סורס, ואז אתה בבעיה של השימוש של הדבר הזה. אתה נכנס לתחום אפור כזה, האם ידעת? ישנם תהליכים של איזו שמכסים דברים כאלה, וחלק מהארגונים עוברים את זה. דבר שני, כשאתה מתעסק בכל מיני אופן סורסים, אתה שואל את השאלה, maintenance, העולם משתנה מהר מאוד, גם מבחינת security, גם מבחינת patching, יש vulnerabilities בהרבה מהמרכבים שאנחנו משתמשים בהם. אנחנו צריכים להיות עם יד על הדופק. אתה מוכר את הסולושן שלך לארגון, אם יש חור בדבר שאתה משתמש בו, הבעיה היא שלך. לכן אתה צריך לדעת שהסולושן הזה maintain ולא סתם נחמד. אז אחד מהדברים שאתה לוקח בחשבון זה האם הוא maintain ולא רק כי הוא חוזק. סינגל או מולטי פלטפורם, גם כן זה איזושהי החלטה שאתה צריך לעשות. זאת אומרת, בין אם אתה כותב בג'אווה וזה יעבוד לך בלינוקס ובווינדוס, ובין אם אתה כותב ב-C-Sharp או C, C++, נושא דדיקיישן ל-OS אחד, תלוי בהרבה הרבה קונספטים, תלוי גם ברמת הידע שיש לך בתוך הארגון, תלוי בהאם אתה הולך לתמוך בפלטפורמות אחרות, והאם אתה יכול להשתמש בכלים האמבדד של המערכת הפעלה עצמה, כדי למשל לבזר היטב, כן? האם אתה משתמש בווינדוס, פונקשנליטי, או שאתה מנסה לעשות אבסטרקט לייר, יותר גבוה. יש שאלות ששואלים, ובסופו של דבר אתה צריך להחליט כמה שיותר מוקדם. אותנטיקציה זה קריטי, כשאתה בונה את המערכת של האג'נט סרבר, אתה שואל איך הם עושים אותנטיקיישן, אוטוריזיישן, בקלות אתה צריך לשאול מה אם יש לך אג'נט אחר שהוא לא שלך והוא מנסה לדבר עם הסרבר שלך, הוא מנסה לעשות פעולות, לעשות נזק לסרבר שלך. אוקיי, אז אתה צריך לדאוג לאותנטיקציה כמו שצריך, אותו דבר להפך מהצד השני. הרבה פעמים בוחרים בטוקן אותנטיקיישן שמחזיק איזשהו זמן ואז מחליפים את הטוקנים, אבל זה נושא, כל נושא כזה שאני מזכיר זה נושא להרצאה. דאטה קולקשן, הרבה פעמים אתה צריך להחליט, אוקיי, מה אתה עושה? אם אתה מפתח מערכת שעושה איזשהם ניתוחים בצד של הסרבר, או האם אתה רק אוסף את הניתוחים האלה, ג'ייסון לייק, רסט, פרוטוקול, אוסף אותם כדוקומנטים, mostly right, אתה צריך לשאול את השאלות האלה, כמה דאטה אתה הולך לקבל, כמה הרבה דאטה אתה הולך לקבל. זאת אומרת, במערכת שלנו, למשל, במערכות שלנו, שאנחנו מתעסקים בעיקר שני סוגי של דאטה, אנחנו לא עושים את ה-detection, לרוב אנחנו עושים prevention,
אחד מהסוגים זה בדרך כלל איזשהו מטה-דאטה על האג'נט, Keep Alive למיניהם, קונפיגורציות. הסוג השני הוא התקפות עצמם שאתה מעביר אותם. אתה יכול להעביר אותם ב-JSON, ב-REST, איך אתה כותב אותם לדאטאבייס, אתה רוצה להחזיק Relational Database, אתה רוצה להחזיק Non-Relational Database, אולי Search Engine, Elasticsearch, Solar וכך הלאה, איך אתה הולך לקרוא את הדאטה הזה. כל השאלות האלה נשאלות, ובסופו של דבר אתה צריך לבחור את הקולקשן הנכון. עכשיו הנושא האהוב עליי, אני לא יודע, אתה תגיד לי מבחינת זמנים איך אנחנו, כי על זה אני יכול לדבר הרבה. אייג'נט עצמו. אנחנו נתמקד בכמה דברים. מי שלא יודע מה זה VDI, Virtual Desktop Infrastructure, אני חושב. בעצם זה מכונות שהן לא הדסקטופים שלכם, זה מכונות שנמצאות בסרבר, זה אימג'ים, שסוג של טרמינל משודרות לכם לקליינט, בסופו של דבר הן רצות בצד של הסרבר. היום פיננשל סקטור הרבה פעמים עובד בעיקר מול VDI, אתם מוכרים לפיננשל סקטור, אתם צריכים לדעת שאין לו endpoint פשוט, בדרך כלל יש לו איזה טרמינל שהוא מקבל את ה-VDI הזה כל פעם, ה-VDI יכול להיות persistent או non-persistent, קופאי במכבי, מקבל כל פעם image, כל פעם שהיא עושה login, image מחדש, זה non-persistent VDI. IT admin שהוא צריך לדעת איזשהו state, וכל פעם שהוא מגבל login את ה-state הקודם, זה persistent VDI. הדברים האלה הם קריטיים לדיזיין של המערכת. אם אתה מפתח אנטיבירוס למיניהם, או איזשהו solution שמאוד תלוי ב-signatures או עדכונים, אז לך תתקין אותו על non-persistent VDI. אתה לא תעשה כל פעם בלוגין, תעלה את כל האפדייטים מחדש. את כל הסיגניצ'רים מחדש. בנוסף, אתה צריך סולושן שהוא לא לוקח הרבה משאבים. תחשבו שזה סרבר שמחלק ככה אימג'ים לכולם, שהאימג'ים האלה הם זולים יחסית. אם יש לך סולושן שמאמיס על האימג'ים האלה, זה בעיה, אתה צריך איזשהו סולושן שלא כבד. השאלות האלה הן חשובות, וכתוצאה מהשאלות האלה, למשל, הרבה מהסולושנים היום לא יודעים לעבוד ב-VDI. יש רק אוסף מאוד קטן, וזה בעיה גדולה, כי מבחינת הרבה ארגונים פיננסיים זה חוסך במשאבים. הם קונים VDI כי זה יותר זול, כי זה יותר מהיר, וזה יותר קל. יש לזה גם תחום הבטחה מאוד מעניין, שאם אתה ב-VDI, אז אתה, טוב, אתה הודבקת, רק תעלה אימג' חדש, יש לך אימג' חדש. זהו. זה בדרך כלל מאוד בריא לארגון כזה. עכשיו, דרישות אחרות. Isolated environment, כבר הזכרתי את זה, non-isolated environment. האם הסולושן צריך, הוא מתבסס על הנקודה שהוא מתחבר עם third-party solutions שמנהלים signatures ו-detection, או האם הוא מתבסס על פידים של סולושנים אחרים? זו שאלה, כי אם הוא ב-isolated environment באיזשהו בנק, אז הוא לא יכל להתבסס על אותם פידים, הוא לא יכל אז לעשות detection טוב, כמו שהייתם רוצים אצלכם בבית. וכתוצאה מזה אנחנו בבעיה. אם אתה מתכנן סולושן נטו על פיד, אתה בעצם אומר, אוקיי, לסוג הלקוחות הזה לא מתאים לי. בנוסף, כמובן, כל העבודה מול, בוא נגיד, איזשהו קלאוד או אופן אנביירמנט, זה כמובן משפיע גם על הפרפורמנס, כאשר ב-non-persistent זה משפיע יותר על ריסורס, CPU memory, וכך הלאה ב-VDI הוא קריטי, באינוונטים שהם נגיד מול קלאוד, יותר קריטי הזמן, ה-latency, הדברים האלה צריכים לעלות. עכשיו self-protection באופן כללי, self-protection קריטי, אנחנו שומעים יותר ויותר כל מיני סיפורים של קספרסקי, malware bytes, נוצלו כאשר הם סרקו איזשהו קובץ כביכול זדוני, ואז הקובץ הזה חדר לקספרסקי ומלווייץ, ובעצם חדר למערכת שלכם דרך אותה הסריקה. אבל הדברים הבסיסיים יותר זה רק לבטל את הסיקיורטי סולושן שלך. הדבר הבסיסי שאתה צריך לחשוב, אוקיי, כמה קשה לעשות שאט דאון לסיקיורטי סולושן שלך. זה הרבה שאלות כאלה. עכשיו, השאלות האלה מעלות, אוקיי, באיזה פריבילג' אתה מריץ את האג'נט שלך? זה משפיע אוטומטית על הפרוטוקול תקשורת. מול הסרבר וכך הלאה, אם אתה רץ בפריבילג' נמוך, אז יכול להיות שאתה לא יכול להשתמש בפונקציונלית תקשורת מסוימת. הרבה שאלות, האם אתה שם עכשיו איזשהו
הוואצ'ר כזה, האם אתה בודק כל פעם שהאג'נט שלך מותקף? זה שאלות שאתה צריך לענות. אחר כך, האם האג'נט שלך יכול לשמש מהצד השני איזשהו אפילו סוג של דוס אטאק לסרבר שלך? עכשיו אני מתקין, עושה אימפרסוניישן ומתקין המון כאילו אג'נט שלך, אג'נטים שלך, ושולח בקשות לסרבר. הסרבר שלך צריך לקחת בחשבון שדבר כזה יכול לקרות, צריך לשים איזשהו סייקל פרוטקשן כזה, שדבר כזה לא יקרה. אוקיי, דאטה, אני מעביר דאטה. כשזה on-prem, זה אולי פחות חשוב, אבל כשאנחנו מתעסקים עם cloud, ואנחנו בשרינג של indication of compromise, IUCs, בכלל לעבוד עם פידים חיצוניים, אנחנו ישר צריכים לדעת, אוקיי, כמה טוב אנחנו עושים anonymization, האם אנחנו עובדים באירופה למשל, עכשיו נכנס ה-GDPR לאירופה, כל מיני חוקים של anonymization. יש ארגונים שונים, אם אתה עובד בגרמניה, אתה כבר צריך להיות רגיל לזה, אבל אם אתה עובד בארצות הברית, אולי אפילו בארץ, טיפה פחות אכפת לך. אבל מה מותר לראות? מה אסור לראות? מה צריך לעשות anonymization? האם ה-user name וה-computer name שאתה שולח לפיד איפשהו, האם זה צריך לעבור אנונימיזציה? האם בזמן התקפה זה לגיטימי לעשות אנונימיזציה, כי זה מידע שהוא זדוני? השאלות האלה שואלים. מכיוון שנשאר 5 דקות ל-QA, אז לפני ה-QA יש עוד המון נושאים שצריך לקחת בחשבון, אפילו ה-QA סייקל, איך אתה בודק מערכת כזאת, את הלגיטימיות שלה, נגיד אתה מגן על כל מיני אפליקציות. ב-QA, אם רציני אתה צריך, עם security oriented, צריך להריץ כל מיני מכונות שונות עם ההגנה שלך, עם האפליקציות השונות. מה לגבי compatibility עם מוצרי אבטחה אחרים? הרבה פעמים מוצר אבטחה כשהם מפתחים, הם מתנגשים עם מוצרי אבטחה אחרים. אתה צריך לבדוק את כל הסיפור הזה, זה נושא בפני עצמו. בבקשה.